החומה שנמצאת סביב העיר. היא שמירה. כשאדם מתקן את הלב שלו, שלב שלו יהיה כירושלים, הוא צריך להבדיל בלב שלו מחשבות טובות שבהם הוא רוצה להתקדם לקדושה, ומחשבות רעות שהם עדיין לא לכיוון הקדושה, ולהיבדל זה מזה, ואז לבנות ביניהם חומה שהיא תשמור על הרצונות לקדושה, שהם לא ייפגעו מרצונות שעדיין לא מתוקנים. וכשיהיה לו החומה הזאת, אז בתוך חומה ייבנה העיר. זה עבודה קשה, לחלק ולהבדיל בין הרצונות, מפני שהאגו שלנו כל הזמן לוחץ ומסדר אותנו. הוא מקפיץ את האדם, הוא מעורר בו רצונות יותר ויותר גדולים, וכאן העיקר לא להישבר. חייבים לשמור כמו על הפרח מיוחד, על הרצון גדול לרוחניות. צריכים להיות כמו עיוור, לא לראות, לא לשמוע לעצות ההגיוניות האגואיסטיות. אם בכל זאת, למרות כל, האדם רוצה לצאת מהעולם האגואיסטי שלו, רוצה לצאת ממנו ולהיכנס לתוך ירושלים של מעלה, מה הוא יעשה? או חייב לחפש את השער שמביא אותו לתוך העיר.